עכשיו נעבור על כתבתנו, טל מאיר בנתיב האבות, שם נערכת עצרת תמיכה והזדהות עם התושבים הנאבקים בפינוי. טל מאיר, אנחנו איתך. שלום דנה, כאן משכונת נתיב האבות בגוש עציון. כאן לפני זמן קצר הפגינו תושבי שכונת נתיב האבות כנגד הריסת מבנה הנגריה שנמצא ממש סמוך אלינו וצפוי להרס ממש בימים הקרובים. מכאן הם קראו לראש הממשלה להסדיר את שכונת נתיב האבות או לפחות למצוא פתרון קבע לתושבים, ואליהם מצטרפים הערב שרים בממשלה, בהם השר בנט, השר גלנט והשר הנגבי, גם חברי כנסת היו כאן, ראשי מועצות וראשי מועצת יש"ע. קודם לכן נשא השר בין הדברים, הוא מנגד חבר הכנסת אורן חזן מתח עליו ועל השרים בממשלה ביקורת. הנה, מכאן אני פונה לראש הממשלה שיביא את כל הנחישות, את כל היכולת שלו. איך הוא אמר? כשהוא רוצה משהו מאוד מאוד הוא יכול. אז אני חושב שהקריאה מכאן הערב לראש הממשלה, תרצה מאוד מאוד לשמור על נתיב האבות. תאמינו לי רבותיי, שאם מחר בבוקר יקומו מספיק חברי כנסת ושרים בממשלה שיגידו לראש הממשלה נתניהו, או שאתה פותר את עניין נתיב האבות, שהוא בסך הכל סיפטום של מה שקורה לנו בהתיישבות, סלחו לי רבותיי, או שאין ממשלה, תאמינו לי, הוא ירצה והוא ימצא פתרונות. טל מאיר, תודה רבה לך. זה די מוזר, אנחנו רואים שר וחבר כנסת מתוך הקואליציה מדברים כאילו הם באופוזיציה, נאבקים בממשלה. כן, זה מאוד קל עכשיו בדיעבד, ההרס הזה, כמו שאמרנו, מיותר לחלוטין, וטוב שהשרים באמת התעוררו, אבל החלטת בגץ, החלטה חלוטה. אבל סליחה, הם המחוקקים. עכשיו, נכון, אבל עכשיו הם צריכים למצוא חלופות מהירות ולקבוע תג מחיר על כל הרס, לבנות יחידות דיור באזור של נתיב האבות ביהודה ושומרון. מעניין אותי איפה נפתלי בנט ואורן חזן בגבעת עמל, בתל כביר, בשכונת הארגזים. אין תהיה איפה הם. פתאום הם גיבורים גדולים, עלי בריקדות עולים, ואני מסכים. כמו שהערה אמרה בזמן שראינו את הדבר הזה, כל הרס של בית הוא טרגי, זה נכון, אבל בזמן שאנחנו צופים בהרס נגריה ואנחנו רואים את כל אנשים מהקואליציה, זה אבסורד הרי, יוצאים נגד הקואליציה שהם יושבים בה, בזמן שאנשים מואפים מהבית שלהם, משפחות נהרסות, פה בתל אביב, תחת השלטון של חולדאי, ש-20 שנה שם אותם תחת המגף, אף אחד לא בא. אני רוצה לראות אותם איפה הם, מעניין אותי. יערב, על ידעתך המחאה הזאת מתוך הקואליציה תעזור במשהו? אני חושבת שגם היום תושבי נתיב האבות, עם כל הצער בדבר הזה, אני הייתי בנתיב האבות וראיתי את הדבר, פשוט הרס מקומם, חסר תכלית, ואני מקווה שהקואליציה, השר בנט, שרים נוספים, ראש הממשלה, באמת יקבעו חלופות מיידיות ויבנו ככל שניתן כמה שיותר יחידות דיור ביהודה ושומרון ובאלעזר ובאזור שם. כן, אבל ראינו מה קרה עם עמונה, זה לקח המון זמן, בינתיים חייהם של המשפחות היו קשים. זה מה שהם דורשים, שלא ייקח המון זמן. זה מה שהם בדיוק הם דורשים בנתיב אבות, שלא ייקח המון זמן. הדבר הזה זה שערוריה. מי שהיה שם רואה שבגלל כמה סנטימטרים בבית, הורסים בית שלם. פשוט שערוריה. אני רק אזכיר שבזמן שאנחנו מדברים על זה, גם מתוך הקואליציה, חבר הכנסת דוד אמסלם ביקש מהיועץ המשפטי לממשלה להקפיא את כל הצעדים המשפטיים של הגירוס וההוצאה מגבעת עמל, והיועץ המשפטי לממשלה סירב. כן. ראש הממשלה יכול בהבחה לשנות את ההחלטה הזו. בהחלט.